אני יודעת גם לזהות איומים, ואני ריאלית מספיק בשביל להבין מה הסביבה שבה אנחנו חיים ומה השכונה שקוראים לה המזרח התיכון, אבל לא מקובל עליי שהתפקיד של הנהגה זה להפחיד, אלא למצוא פתרונות. ואני יודעת שיש פתרון שיכול לייצר, וזה לטווח ארוך, אין כאן קסמים. גם ביטחון, אבל גם לייצר את התקווה שאתם תוכלו לחיות במדינה שיש לה גבולות ברורים ומוכרים, במדינה שיש לה ערכים שאנחנו מחוברים אליה, ובמדינה שיש לה חברה, ואני מאלה שמכבדים הבדלים גם בין קבוצות שונות, אבל יש בה מכנה משותף. ומכל הסיבות האלה, אני לא לעצמי, אלא לכם אני רוצה, שב-11 לפברואר, מדינת ישראל תקום אל, אני הולך להשתמש בסיסמה, מה זה ירדתי? ראש ממשלה אחרת. תודה רבה.